ואמר סולו סולו פנו דרך הרים ומכשול מדרך עמי כי חו אמר רב ניסה שוכן עד וקדוש שמו מרום וקדוש אשכון ואת דקה ושפל רוח להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים כי לא לעולם אריב ולא לנסח אכסוף כי רוח מלפני יעטוף ונשמות אני עשיתי בעוון בשעור כספתי ואכהו אסתר ואכסוף וילך שובב בדרך ליבו דרכיו ראיתי וארפאהו ואנחהו אשלם מניחומים לו לא, ולאב ולאבליו בורא ניף שפתיים שלום שלום לרחוק ולקרוב אמר אדוני עורפתיו לרשעים קיים נגרש, כי השקט לא יוכל, וירשו ממאב, רפש שבטית אין שלום, אמר אלוהי לרשעים, קרא וררון, אל תחסוך כשופר הרם קולך, ואגד לעמי פשעם, ולבית יעקב חטותם, ואותי יום יום, יום ידרושון, ודעת דרכי יחפסון. אשר סדקה עשה, ומשפט אלוהיו לא עזב. ישאלוני משפטי סדק, קרבת אלוהים יחפשון. למה שמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. הן ביום שומכם תמסעו חפש, וכל עשביכם תנגוסו. הן לריב ומסע תשומו ולהכות באגרוף רשע. ולא תשומו כיום להשמיע במרום. קולכם, אך הזה, יהיה סומב אבחריהו יום. ענות אדם נפשו, על החוף כארמון ראשו. ושק ואפר יסיע, הלזה תקרא סום ויאמר הסון לאדוני הלו זם. סום אבחריהו פתח. הרסובות רשע, הטר ארודות מותם, ושלח רסוסים חופשים וכל מותם, תנתקו על פרוס לרעב לחמך, ועניים מרודים תביא בית, כי תראה ערום וכיסיתו, ומבשריך לא תתעלם. אז יבקע כשחר עורך, וארוחתך מהרה תשמח, והלך לפניך, שדקך, כבוד אדוני יאספך, אז תקרא, ואדוני יענה, תשבע, ויאמר הנני, אם תסיר מתוכך, מותה שלך אסבע, ודבר אבן, ותאפק לרעב, נפשך, ונפש נענה, תשביע. וזרח בחושך אורך, ואפלתך כסהריים, ונחך אדוני, תמיד, והשביע בסכסכות נפשך, ועשמותיך יחליס, והיית קרן רבה, וכמו סמיים, אשר לא יחזבו ממאו, ובנו ממך חורבות עולם, מוסדי דור ודור תקומם. וקורא עליך גודר פרס, משובב נתיבות לשבת. אם תשיב משבת רר לך, עשות חפסיך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג לקדוש אדוני מכובד, וכיבדתו מעשות דרכיך, ממסו חפשך מדבר דבר. התענג על אדוני, נרכבתיך על באמות ארץ ואכלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי אדוני דיבר